פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת דברים שנת תשע"ג פותחת הפרשה בדברי התוכחה שמוכיח משה רבינו את בני ישראל אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מולסו בן פרן בן תופל לבן וחצרות ודי זהב 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע כותב כאן רש"י שכל המקומות שכתובים כאן המקומות שהכעיסו עם ישראל את הקדוש ברוך הוא במדבר ומשה רבינו אומר את כל הדברים ברמז ורש"י מבאר כל קטע כל שם שמופיע כאן, איך הוא קשור לאיזו עבירה. לאחר מכן, בהמשך הפרשה, מביא משה רבינו בהרחבה גדולה את חטא המרגלים. לפני שניכנס להסביר את חטא המרגלים, נעמוד רק על נקודה קצרה מאוד. ידוע לכולם שאם חס וחלילה לא יבוא משיח עד יום שלישי הבא אנחנו נשב ונקונן על החורבן 1945 שנה לחורבן בית שני ורבותינו קוראים לתשעה באב בשם מועד על שם הפסוק קרא עליי מועד לשבור בחוריי יש לזה השלכות הלכתיות וההשלכות ההלכתיות הן לא אומרים תחנון בתשעה באב, לא אומרים תחנון במנחה שלפניו, ובני עדות אשכנז גם נוהגים שלא אומרים צדקתך בשבת במנחה. החג הזה נקרא מועד לא בגלל שלעתיד לבוא הוא יהיה מועד. הרי הנביא אומר שהקדוש ברוך הוא עתיד להפוך את צום הרביעי וצום החמישי וצום העשירי לששון ולשמחה ולמועדים טובים. אז יכול להיות שבגלל שלעתיד זה יהיה מועד, אז בגלל זה כבר עכשיו אנחנו חוגגים, התשובה היא לא. למה התשובה היא לא? כי ב-17 בתמוז אנחנו כן אומרים תחנון. בשבת שלפני 17 בתמוז אנחנו כן אומרים צדקתך. גם ב-10 בטבת. אז יוצא שרק תשעה באב, לא בגלל מה שעתיד להיות, אלא בגלל מה שנאמר בפסוק, קרא עליי מועד לשבור בחוריי, זהו מועד. ולכן אנחנו נוהגים שלא לומר תחנון, לא במנחה שלפניו ולא בתשעה באב עצמו. איזה מין מועד זה? מה מונח במועד הזה? חז"ל אומרים לנו שהמועד הזה הוא מועד של בכי. בדרך כלל אנחנו במועדים, זה זמנים של שמחה. אוכלים ושותים, עושים קידוש. הזמנים הם ימים של שמחה. תשעה באב הוא מועד של בכי. מה זאת אומרת מועד של בכי? זה נושא לשיחה בפני עצמה, אבל רק קודם כל נזכיר מה שכתוב בדברי חז"ל. רש"י, בביאורו לספר קהלת בפרק ג', אומר שלמה המלך, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. ושלמה המלך מונה רשימה של עתים, עת ללדת ועת למות, עת לטעת ועת לעקור נטוע. עת להרוג ועת לרפוא, עת לפרוץ ועת לבכות, עת לפרוץ ועת לבנות, עת לבכות ועת לשחוק, עת ספוד ועת רקוד. כותב רש"י, עת לבכות, התרגום אומר מתי זה עת לבכות? אומר התרגום, מתי שבן אדם נפטר לבית עולמו, אז בני המשפחה בוכים, זה העת לבכות. רש"י כותב, עת לבכות תשעה באב. תשעה באב זה הזמן שבו עם ישראל בוכה. זה היום שנקרא תשעה באב, שעם ישראל מקונן על חורבן בית המקדש. חז"ל על הפסוק, בכות תבכה בלילה, ודמעתה על החייאה, אומרים חז"ל בגמרא בסנהדרין דף ק"ד, בכו תבכה בלילה. שני בכיות הללו למה? שואלת הגמרא. אמר רבא, אמר רבי יוחנן, אחד על מקדש ראשון ואחד על מקדש שני. על בית ראשון בכי אחד והבכי השני
על חורבן בית שני. שואלת הגמרא, ולמה נאמר בכה תבכה בלילה וכי ביום לא בוכים, רק בלילה? אומרת הגמרא, על עסקי לילה, שנאמר, ותישא כל העדה ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא. עם ישראל בכה בלילה ההוא בליל תשעה באב, והיות ועם ישראל בכה בלילה ההוא, לכן נקבע הלילה הזה ליל בכי של דורות. אמר רבא, אמר רבי יוחנן, אותו היום ליל תשעה באב היה. אותו היום שהמרגלים חזרו מארץ ישראל היה ליל תשעה באב. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. אתם בכיתם בכייה לחינם, לכן אני אקבע לכם בכייה לדורות. אומר רש"י, עת לבכות, מתי זה הזמן של בכי? הקדוש ברוך הוא כבר קבע את העת של הבכי. העת של הבכי הוא תשעה באב. הייתי רוצה לעמוד על הדברים, היות ומשה רבינו כאן בפרשה שלנו מדבר בהרחבה גדולה על חטא המרגלים, ולנסות לעמוד על פסוק אחד. אומרת התורה בפרק א' פסוק כ"ב, ותקרבון אליי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהם. ויטב בעיניי הדבר, ויקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבת, ויפנו ויעלו ההרה, ויבואו עד נחל אשכול וירגלו אותה, ויקחו בידם מפרי הארץ ויורידו אלינו וישיבו אותנו דבר ויאמרו, טובה הארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו. מי אמר? אומר רש"י, כלב בן יפונה ויהושע בן נון, אלה השניים שאמרו. ולא אביתם לעלות, ותאמרו את פי השם אלוקיכם, ותרגנו בעוליכם ותאמרו, בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. ובהמשך אומרת התורה, וישמע השם את כל דבריכם, ויקצוף וישבע לאמור. חז"ל במדרש עומדים על המילה את כל דבריכם. לא כתוב כאן חף למד, כתוב קוף וו למד. נשאלת השאלה, בשביל מה זה צריך להיות כתוב? וישמע השם את דבריכם? מה פירוש הדבר, וישמע השם את כל דבריכם? אומרים חז"ל במדרש, כל דבריכם, הכוונה היא לבכי שעם ישראל בכה באותו לילה. לכן לא כתוב וישמע השם את דבריכם, אלא וישמע השם את כל דבריכם. אומרים חז"ל במדרש לקח טוב, מהו כל הבכייה? שנאמר, פסוק שמופיע בפרשת שלח, ותישא כל העדה ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא. היות ועם ישראל בכה בלילה ההוא, לכן נגזר עליהם עונש מוות. ולכן אומרים חז"ל, וישמע השם את כל דבריכם. הדגש הוא על הכל. מה שעם ישראל בכה בלילה הזה, זהו הדגש. לא על דבריכם הוא הדגש. הדגש הוא על הכל שיצא מהדיבורים שלכם. על אותם בכיות שבכה עם ישראל בלילה הזה. עד כדי כך שחז"ל אומרים במדרש, על פסוק שמופיע בספר ירמיהו, נתנה עליי בקולה על כן שנאתיה. למה הקדוש ברוך הוא כל כך כעס על עם ישראל? אומרים חז"ל, על הבכיות שעם ישראל בכה בלילה ההוא. אותו קול שבכיתם גרם לכם להיות צנועים, אומר המדרש. ועל אותו דור אמר ישעיהו, והמדרש מביא את הפסוקים עליו, שכל העניין הוא שעם ישראל בכה בלילה הזה, ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, היה כעס גדול על עם ישראל. בספר שיח צדק, מפי מורי ורבי הגאון רבי צבי דב קרלינשטיין, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, הוא שואל שאלה נפלאה, ואני רוצה לעמוד על השאלה שלו. מדברי חז"ל שהבאנו עכשיו משמע, שהדגש של הכעס של הקדוש ברוך הוא היה על הבכי. את כל דבריכם, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. הוא שואל מדברי משנה במסכת ערכין, אומרת הגמרא בערכין דף ט"ו, נמצא האומר בפיו חמור מן העושה מעשה. שמי שמוציא שם רע על אישה, משלם לה 100 סלעים, ואדם שאונס אישה, משלם 50 סלעים. אומרת המשנה יוצא, שאדם שאומר בפה שלו, מוציא שם רע, הוא חמור יותר מגופו של מעשה. ממשיכה המשנה ואומרת, שכן מצינו שלא נחתם גזר דינם של אבותינו במדבר, אלא על לשון הרע. וינסו אותי זה 10 פעמים, ולא שמעו בקולי, על מה נחתם?
לא על חטא העגל נחתם, הוא נחתם על האבון שהוציאו דיבה על ארץ ישראל. יוצא שהוצאת הדיבה על ארץ ישראל חמורה יותר מחטא העגל, שהרי חטא העגל הצליח משה רבינו לדחות את העונש. הקדוש ברוך הוא אמר, ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, העונש יבוא, אין לך כל צער שבא על מישהו בעם ישראל שאין בו משהו מחטא העגל. אבל חטא העגל משה רבינו הצליח להציג דחייה על העונש. בחטא המרגלים נשבע הקדוש ברוך הוא שאף אחד מאלה שבחו בלילה הזה לא יראה את ארץ ישראל. יוצא שדיבור לשון הרע והדמעות שהורידו באותו לילה חמור יותר אפילו מחטא העגל. אז חמור עניין הדיבור והבכי יותר מאשר גופו של חטא העגל. ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רבי אלעזר בן פרטה, בואו ראה כמה גדול כוח של לשון הרע מנלן ממרגלים. ומה המוציא שם רע על עצים ואבנים כך? המוציא שם רע על חברו על אחת כמה וכמה. אם אדם מדבר על עצים ואבנים, זה העונש על אחת כמה וכמה מי שמדבר על החבר שלו. ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רבא אמר ריש לקיש, אמר קרא, יש איזה ראיה מהפסוק, וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה. הדגש היה על האנשים שהוציאו דיבת הארץ רעה. יוצא שהדגש הוא על מה שהוציאו דיבה רעה. ולא רק שהוציאו דיבה רעה, אלא דיברו דברי כפירה כנגד הקדוש ברוך הוא. המרגלים חזרו משם ואמרו, אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו משם, שנאמר כי חזק הוא ממנו. אפילו מהקדוש ברוך הוא, אותם אנשים שנמצאים בארץ ישראל יותר חזקים. שואל הספר שיח צדק שאלה נפלאה, כאן בפסוקים משמע שעיקר הכעס של הקדוש ברוך הוא היה על כל דבריכם, על הבכי שהיה באותו לילה. אתם בכיתם בכייה של חינם, לכן בכה תבכה בלילה. במשנה במסכת ערכין אומרת המשנה שעיקר הדגש הוא על הוצאת שם רע, על העניין שעם ישראל דיבר לשון הרע על ארץ ישראל. יוצא שהעבירה הייתה על הדיבור שעם ישראל דיבר, על מה שהמרגלים הוציאו מהפה שלהם. לא מוזכר במשנה מילה אחת על הדמעות שעם ישראל בכה באותו לילה. שואל הספר שיח צדק, עם כל הקל וחומר שהגמרא לומדת, מזה שהוציאו לשון הרע על עצים ואבנים, על אחת כמה וכמה על מי שמדבר לשון הרע על בשר ודם, כאן משמע בדברי הגמרא שעיקר הקל וחומר הוא לגבי הבכי. הבכי שעם ישראל בכה, זאת התביעה, וישמע השם את כל דבריכם, ותישא כל העדה את קולה ובכי, כולם בכו בלילה הוא. יוצא שהתביעה העיקרית היא על הדמעות, היא לא תמיעה, התמיעה על עצם הלשון הרע. כותב הספר שיח צדק, בוא נלמד פרק בתהילים. דוד המלך בתהילים במזמור כובב מסביר את חטא המרגלים. אומר דוד המלך, וימאסו בארץ חמדה ולא האמינו לדבריו, וירגנו באוהליהם ולא שמעו בקול השם שאמר שהארץ הזאת טובה, וישא ידו להם להפיל אותם במדבר ולהפיל זרם בגויים ולזרתם בארצות. יוצא שמה שהקדוש ברוך הוא גזר עונש גלות על אותו דור, ממה נובע הגלות? הגלות נובע מדבר אחד, וימסעו בארץ חמדה ולא האמינו לדברו וירגנו באוהליהם. בכל הפסוק הזה לא מופיע נקודה אחת שעם ישראל בכה בלילה הזה. לא מופיע התביעה שבגלל שעם ישראל בכה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. הוא עונה תירוץ נפלא, ומהתירוץ הזה בסייעתא דשמיא אנחנו רוצים להגיע אל עיקרם של דברים. הוא מביא עוד שאלה אחת לפני שהוא מייסד את הדברים שלו. בגמרא במסכת תענית בדף למד מביאה הגמרא את סדר הסעודה המפסקת שעשה רבי יהודה ברבי אלעאי לפני תשעה באב. הסעודה שמקדימה את תחילת הצום, אומרת הגמרא, כך היה מנהגו של רבי יהודה ברבי אלעאי. ערב תשעה באב מביאים לו פת חרבה במלח. ערב תשעה באב אוכל לחם יבש ויושב בין תנור לקיריים. הוא לא יושב במזגן על הקורסה, הוא יושב בין תנור לקיריים ואוכל ושותה עליה קיתון של מים. על הלחם יבש שהיה בפת חרבה עם מלח הוא שותה קיתון של מים, ודומה כמי שמתו מוטל לפניו. הוא היה בדמיון, דימה לעצמו, שמולו נמצא נפטר ושוכב על הרצפה, והוא אוכל.
יוצא שבן אדם כזה כשמתו מוטל לפניו בסלון, אין לו שום דמיון בשכל או רצון כלשהו לאכול אוכל. גם אם הוא 48 שעות לא אכל, כי הוא היה צמוד אל הנפטר, כשהוא מגיע אומר לו מה אתה רוצה לאכול, הוא יגיד רק משהו כדי להשתיק את ריבונו. הוא לא מחפש, אתה יודע מה, אם אתה עושה אוכל, תעשה לי בבקשה חביתה וירקות מוקפצים. כשאתה עומד פה על הרצפה, אין לך שום מוקפצים. מה שבא לך, מקסימום קצת מקשקש משהו, עקבה, אתה נותן לה משהו והיא שקטה, זה הכל, אתה לא מדמיין לעצמך אוכל. רבי יהודה ברבי אלעאי אכל לחם יבש עם מים וישב על הרצפה ודמיין שמתו מוטל לפניו. שואל הספר שיח צדק, אנחנו היום עושים כמו רבי יהודה ברבי אלעאי, אבל מאיפה לקח רבי יהודה ברבי אלעאי שאדם צריך לשבת על הרצפה ולחשוב שיש מתו מוטל לפניו? מה המקור שלו? שאלתו של הספר שיח צדק, והוא עונה תשובה נפלאה. התשובה שלו מבוססת על דברי ילקוט שמעוני בפרשת שלח. חז"ל בילקוט שמעוני בפרשת שלח מספרים כיצד חזרו המרגלים מארץ ישראל וכיצד הם חיממו את עם ישראל כנגד ארץ ישראל. כל אחד בשבטו הלך וכינס את כל אנשי השבט ועשו צעקות כאלה ובחיות כאלה נוראות עד ש600,000 איש בכו בבת אחת בלילה הזה. איך זה היה? אומר המדרש, כיוון שבאו המרגלים מטור הארץ, עמדו ופזרו עצמם בכל שבטי ישראל. הם עמדו והתפזרו כל אחד בשבט שלו וכל אחד בתוך שבטו, הוא מתנפל לתוך זווית ביתו. בא המרגל, נכנס אליו הביתה, יושב בזווית של הבית, ובניו ובנותיו באים אליו והיו אומרים לו, מה לך מרי? אבא, מה קרה לך? ובעוד שהוא עומד, עושה את עצמו נופל. הוא עומד שם, הוא הולך ונופל, הבנים תומכים אותו, שאבא שלו ייפול. אמר להם המרגל, אוי לי עליכם, בניי ובנותיי וקהלותיי, איך האמוריים עתידים לתעתע בכם? איך הם עתידים לשלוט בכם? מי יוכל לראות פני אחד מכם? באו המרגלים, אמרו, אנחנו הולכים להתעלף רק מהמחשבה. אתם תיכנסו לארץ ישראל, אתם יודעים מה זה האמוריים? אף אחד מכם לא יישאר בחיים. המדרש מתחיל ואומר, והיו בוכים כאדם שיש לו מת והוא צורח ובוכה. הדמיון של המרגלים והבכי שלהם בבתים היה דמיון כאילו אדם נפטר לו בתוך הבית. מיד היו כולם גויים בבכייה, בניהם ובנותיהם וקלותיהם, עד שהיו השכנות שומעות ואף הם היו בוכות, עד שהייתה משפחה למשפחה בוכה והיה כל השבט בוכה, וכן חברו מבכה את שבטו וכל אחד ואחד, עד שנעשו 60 ריבו חבורה אחת של בוכים ונתנו כל בחייתם למרום. אומר הספר שיח צדק, בוא תיכנס לעולם הדמיון. היית פעם בלוויה? ברגע שיש מספיד שיודע לדבר טוב מעורר את הציבור, 50 איש בני המשפחה הקרובה פורצים בבכי. דבר, 50 איש בוכים. בכי. 50 איש בוכים. יופי. אם הדברים מתעוררים, אז ברוך השם, הנשים כשהם שומעות ש50 איש בוכים, מיד הם עונים כנגדם, נעשה ונשמע. מיד מהצד השני מתחיל גם כן צעקות. עד אל ה50, גם אם אתה לא רוצה, אם זה נעשה קולות וברקים, אז גם אנשים שלא כל כך יש להם עניין לבכות, אבל היות והסביבה בוכה, אז אתה נמשך אחריהם, אז גם אתה מתחיל לבכות. אז זה כשמדובר ב50 ואז 150 בוכים. תאר לעצמך ש3,000 איש בוכים, או 5,000 איש בוכים, איך זה נשמע? מדובר כאן שכל בית בישראל בכה, שבטים אחרי שבטים, 600,000 גברים בוכים, כאשר אליהם מצטרפים, אנשים, נשים וטף מצטרפים עליהם לבחיות. זאת אומרת שבערכה מדובר ב5 מיליון אנשים שבוכים בלילה אחד. אתה מנסה לדמיין מה פירוש הדבר, 5 מיליון אנשים בוכים? יש לך דמיון למצב כזה, 5 מיליון אנשים בוכים? 100 אנשים אתה מנסה לדמיין לא הולך. 5 מיליון אנשים בוכים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. מה זאת אומרת בכייה לדורות? אומר הספר שיח צדק רעיון נפלא. כתוב בגמרא, במסכת בבא בתרא, מובא ברשב"ם, מובא בהרחבה בפתיחה
לאיכה. איך עם ישראל מת במדבר 600 אלף איש? אומרים חז"ל, בכל ליל תשעה באב היו כולם חופרים בורות ונכנסים לתוך הבורות לישון. בכל ליל תשעה באב, תלוי איפה חנו, פעם קדו בקדש, בברנע, בכל מיני מקומות, איפה שחנו, שם היו באים ושם היו חופרים בורות ונכנסים בתוכו. בבוקר של תשעה באב הים אומר לו שה, צאו מקבריכם, תצאו החוצה. והיו יוצאים החוצה. מי יצא? כולם יצאו חוץ מ-15,000. 15,000 נשארו בתוך הבור. יופי, שנה ראשונה נכנסו 600,000 איש. אמר להם משה בבוקר, צאו מקבריכם. יצאו החוצה. יצאו החוצה מהקברים, נשארו 15,000 בפנים. 585,000 יצאו, 15 נשארו בפנים. שנה אחרי זה חפרו 585 בורות. אמר משה, צאו מקבריכם. יצאו החוצה, נשארו 570. וככה לאט לאט עם ישראל פוחת והולך. כל שנה 15,000 איש פחות. אם ככה רבותיי, אומר הספר שיח צדק, בוא ננסה להבין מה קרה בכל שנה בחטא באב במחנה ישראל. משה רבינו מודיע, רבותיי, כולם מוזמנים לחפור קברים, כל אחד ימדוד לעצמו את הגודל המתאים לו, יחפור הבור, ייכנס בפנים. מחר בבוקר 15,000 איש לא קמים. אף אחד לא יודע מי קם, מי לא קם. מה עושים? כל אחד נפרד מהמשפחה שלו. לכל יהודי 60 ילדים, 70 ילדים. יש לכל יהודי, יש הורים. יש לו ילדים מתחת לגיל 20. הוא נפרד מכל ה-80 ילדים שלו. אומר לכולם שלום, מברך את כולם כמו בערב יום כיפור. נפרדים מהילדים. האישה נפרדת מבעלה, הוא מבקש סליחה על מה שהוא הציק לה 40 שנה. הוא מבקש ממנה סליחה, סליחה, והיא סולחת לו, והיא בוכה והוא בוכה. אחרי זה הולך להורים שלו, הם אנשים בני 80. נפרד מהם, מחר אני לא אראה אתכם. בכל בית בעם ישראל בשנה הראשונה בכו, ועוד איך בכו. ברכה של פרידה מהעולם הזה, אבא נפרד מהילדים, ילדים נפרדים מההורים. בכל הבתים בכו בדמעות שליש. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. עכשיו זאת תהיה בכייה אמיתית, כי עכשיו אתם נפרדים מהמשפחות. אז בכל בית בעם ישראל כולם בכו, כולם כוננו על מה שעם ישראל אמור לעבור מחר, 15,000 לוויות. ככה זה נמשך בשנה הבאה, 575, 585,000. ואחרי זה 570, ואחרי זה 555 פרידות. וכל שנה אותה פרידה, וכל שנה אותה ברכה לילדים ובקשת סליחה מהאישה, עד שהגיעו לשנה האחרונה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. עכשיו תבכו באמת, כי כל אחד ייפרד מהמשפחה שלו. כל אחד ייפרד כי תמותו. עד בכל חטא באב יגיע ליל תשעה באב, כולם תבכו כמו שצריך. הבכי הזה יחפר על הדמעות שבכיתם בכי של חינם, כשלא רציתם להיכנס לארץ ישראל. אם ככה אומר הספר שיח צדק, עכשיו תבין טוב מאוד. מאיפה לקח רבי יהודה ברבי לאי שאדם צריך לשבת ולקונן על החורבן כאילו מותו מוטל לפניו? כי המדרש בילקוט שמעוני אומר שכל אחד בכה בליל תשעה באב כאילו מותו מוטל לפניו. אז אם אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם ואני אקבע לכם בכייה לדורות, אז צורת הבכי, צורת הקינה, צורת האבלות שצריך להיות בכל בתי ישראל, אמר רבי יהודה ברבי לאי, בהרגש הזה שמת נמצא לך בבית, אתה תבכה ותקונן כמו שבכו אז ביום שכוננו על עניין הזה שלא רוצים להיכנס לארץ ישראל. הייתי רוצה לעמוד על שני בתי המקדש, רק אני לא בטוח אם אני אספיק להקיף את כל הדברים, אז נראה כמה שנספיק נספיק. חז"ל מספרים לנו שבשעה שעם ישראל יצא לגלות, כתוב בחז"ל שעם ישראל הגיע לנהר פרת, שנאמר על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. עם ישראל הגיע לנהר פרת ושם נאמר על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו. שואלים חז"ל, מה זה על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו? אומרים חז"ל במדרש, בשעה שנבוזרדן הוביל את עם ישראל מירושלים אל בבל, כל הדרך הוא לא נתן להם לבכות.
כל מי שבכה בדרך, הוא נתן לו מכות נמרצות. אמרו לו, למה אתה מרביץ לנו? אמר להם, אני לא רוצה שתבכו. אמרו לו, למה? מה אכפת לך? אדם בוכה, זה מקל עליו. אמר להם נבוזרדן, אני לא נותן לכם לבכות, כי האלוקים שלכם רחמן. האלוקים שלכם מרחם. אם בסוף הוא יראה שכולכם תבכו, הוא עוד יכול להחזיר אתכם חזרה לירושלים. לא ניתן לכם לבכות. אומר המדרש, והיו ישראל מהלכים, ואנשים בדרך נפלו כבגרים מתים. אנשים יצאו מירושלים ונפלו על הרצפה מחלושי כוח, ופתאום אחד רואה את הבן שלו צונח על הרצפה, הוא מנסה להרים אותו, רוצה לבכות, הבן שלו שבק חיים מכל חי. אם הוא רוטף, חוטף מכות. אז הוא עוצר את עצמו מלבכות. ועם ישראל מאבד אנשים בדרך לבבל, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, מאות אנשים בדרך לבבל. הגיעו לנהר פרת, ושתו מהמים של נהר פרת, אומרים חז"ל, והמים לא היו טובים עבורם, והרבה אנשים מתו שם בנהר פרת. על נהרות בבל, אומר דוד המלך, שם ישבנו גם בכינו. מה זה שם ישבנו גם בכינו? אומרים חז"ל, שם ישבנו, בכינו על אלה שמתו בפרת, ועכשיו כבר יכלנו לבכות על אלה שבדרך מירושלים מתו ואז לא נתנו לנו לבכות. כשהגענו לבבל כבר לא היה אכפת לו שנבכה, הוא ידע שמכאן אנחנו כבר לא חוזרים. הוא פחד שבה בדרך נבכה ונחזור בחזרה. הגענו לפרת, כאן הוא נתן לנו לבכות כי אנחנו כבר בבבל. אז על נהרות בבל שם ישבנו, גם בכינו על אלה שמתו בדרך. גם בכינו על בית המקדש, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. בכינו גם על זה שבית המקדש נשרף, בכינו על מה שאיבדנו את יקירינו, ובכינו על אלה שמתו כאן בנהר פרת. רבותיי, מצאתי מדרש נפלא, פעם ראשונה שראיתי אותו היה בספר טעמה דקרא של מרן הגאון רבי חיים קניבסקי, שם ראיתי אותו, אחרי זה ראיתי אותו בספר המאור שבתורה, ומקורו באוצר המדרשים. המדרש כותב דבר נורא. אומר המדרש שירמיהו ונבוכדנצר היו נערים חברים. הם היו בני אותו גיל, ירמיהו הנביא ונבוכדנצר. כמובן שהם לא למדו באותו תלמוד תורה, ולא למדו באותו חדר, ולא גרו באותו בניין. אבל כנראה בשכונה, איפה שגר ירמיהו הנביא, היה גר נבוכדנצר. אומר המדרש, והוא עני ונבזה. הוא היה גם עני וגם בזוי. יום אחד, אומר המדרש, פגש אותו ירמיהו הנביא. אמר לו נבוכדנצר, מי ייתן? והייתי מלך על כל העולם כולו. הלוואי שאני אהיה מלך של העולם. איזה השגות של ילד, עני ובזוי. בדרך כלל, אדם מפנטז, יכול לפנטז קצת יותר ממה שהוא. אם יש לו משכורת של 10,000 שקל, אז הוא מפנטז שהוא זכה בלוטו. זה פחות או יותר. מה אדם חושב, אני ובזוי, לא פחות ולא יותר. ניתן והייתי מלך על העולם. שואל אותו ירמיהו, מה תעשה אם תהיה מלך העולם? אמר לו, הייתי בא על ירושלים ושורף את בית המקדש והורג את כולם ואת השאר שולח לשבי. ילד, אני ונבזה, החלומות שלו להיות מלך העולם, לא כדי שישב בקרקרה וישאירו לו מלך מלך, אלא כדי לשרוף את ירושלים ולשרוף את בית המקדש. זה המושגים של נבוכדנצר. ראה ירמיהו ברוח הקודש שהשעה עומדת לו, וכל היוצא מפיו עתיד להיות, אמר לו ירמיהו, תן לי את ירושלים. קח את ארץ ישראל, אבל ירושלים תן לי. אמר לו נבוכדנצר, לא אתן לך. אמר לו, תן לי בית המקדש. אמר לו, לא אתן לך. אמר לו, תן לי תינוקות של ברית רבן. אמר לו, לא אתן לך. אמר לו ירמיהו, אז מה כן תיתן לי? חברים, לא. ככה חבר לא נותן לי כלום, תן לי משהו. אמר לו נבוכדנצר, כשאשרוף את ירושלים ובית המקדש, אם תגיע לירושלים את מה שתוכל להוציא מהצהריים ועד שקיעת עד צאת הכוכבים שלך. באותו יום, אומר המדרש, שנחרב בית המקדש, היה ירמיהו בענתות. ירמיהו הנביא היה בענתות,
תכף אנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא שלח אותו שם לקנות את השדה של חנמל דומרו. שעמד ג' מילים לפני ירושלים, ראה את האשן עולה, והבין שנשרף בית המקדש, התחיל בוכה וצועק, ונזכר במה שהבטיח לו נבוכדנצר כשהיה נער. היה ממהר להגיע לירושלים, ולא הגיע עד ששקעה חמה, והיה ממהר לירושלים ולא בא עד הערב. הוא כבר לא היה יכול להציל כלום. אמר ירמיהו, אוי כי פנה היום, כי נטו צלילי ערב. אומר ירמיהו, איבדתי, הגעתי מאוחר, אין יכולת להיכנס לירושלים. בילקוט שמעוני, בספר ירמיהו, פרק ח' פסוק ז', פיתיתני השם ואפת, אומר ירמיהו הנביא. בשעה שהגיע קיצה של ירושלים להיחרב, אמר הקדוש ברוך הוא לירמיהו, קום לך לענתות וקנה השדה מאת חננאל דותך. לך תיקח את השדה מחננאל דותך. באותה שעה חשב ירמיהו בליבו ואמר, שמה נותן הקדוש ברוך הוא חן על בעליו ונושאים ונותנים בתוכו? הוא קיווה שאם הקדוש ברוך הוא שולח אותו מחוץ לירושלים, אולי הקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל. כיוון שאמר הקדוש ברוך הוא קום לך השדה, יצא ירמיהו מירושלים, ירד מלאך וסגר את חומת ירושלים, כדי שירמיהו לא יוכל לחזור. כי גודמן שירמיהו נמצא בתוך ירושלים, אי אפשר להחריב אותה. הוא יוצא לכיוון ענתות כדי לקנות את השדה, ובאותו שעה נכנסו הבבליים לתוך בית המקדש. הם נכנסו וחשבו כיצד לשרוף את בית המקדש. והיו יושבים במקום ששלמה המלך היה נוטל עצה מן הזקנים. וישבו ונטלו עצה מאיזה כיוון ואיך לשרוף את בית המקדש. כיוון שנמלכו ביניהם, והנה ארבעה מלאכים יורדים, ובידם ארבעה לפידים של אש, ונתנו בארבע זוויות של היכל ושרפו אותו. הקדוש ברוך הוא שלש ארבע מלאכים כדי לשרוף את בית המקדש. כדי שלא יגיד נבוכדנצר, אני שרפתי את בית המקדש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בית חרוב החרבת, קמח תחון תחנת. לא עשית שום דבר, כבר סילקתי את שכינתי, אני שלחתי מלאכים להצית אש בבית המקדש. אומרים חז"ל בילקוט שמעוני, ירמיהו הנביא יצא מענתות לבוא לירושלים, נטל עיניו וראה עשן בית המקדש עולה. אמר בליבו, שמא חזרו ישראל בתשובה ויקריבו קורבנות, שהרי עשן הקטורת עולה. עלה על החומה וראה את בית המקדש עשוי גזרות של אבנים וחומת ירושלים מפוגרת, הרוסה. התחיל צובח ואומר, פיתתני השם ואפת, פיתית אותי לצאת מחוץ ירושלים, הלכתי אחרי הפיתוי, יצאתי והחרבת את בית המקדש. חז"ל מגלים לנו שירמיהו יצא עם כל הגולים בדרכם לבבל. בדרך הוא ראה גופות, הוא ראה אנשים סובלים, הוא ניגש אליהם, נשק אותם, עד שהגיעו לנהרות בבל. הגיעו לנהרות בבל, אמר ירמיהו, מה אני עושה עכשיו? אמר לו נבוזרדן, אתה יכול ללכת לבבל, אתה יכול לחזור לירושלים. אתה מקבל דרכון דיפלומטי, איפה שאתה רוצה אתה יכול להסתובב. אמר ירמיהו, מה אני עושה עכשיו? אם אני הולך איתכם לגלות, מי יהיה עם שרית הפלטה בירושלים? ירושלים נשארה בלי מנהיג. החליט ירמיהו הנביא לחזור לארץ ישראל. אומר המדרש, נטלו הגלויות עיניהם, הגולים נסתכלו על ירמיהו, וראו את ירמיהו שפירש מהם, גאו כולם בבכייה וצפחו, רבינו ירמיהו, איך אתה מניחנו? הם שואלים את ירמיהו, איך יכול להיות שאתה מניח אותנו והולך חזרה לארץ ישראל? זהו שנאמר על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו. לא רק הבכי על המתים שלנו, על זה שירמיהו עזב אותנו וחוזר בחזרה לירושלים. עמד ירמיהו ואמר, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בציון, לא גליתם. אם את הדמעות האלה שאתם בוכים עכשיו כאן על נהרות בבל, הייתם בוכים בארץ ישראל, לא הייתם בוכים. לא הייתם יוצאים לגלות, כי הקדוש ברוך הוא היה מוותר על האבונות שלכם, אוכל לכם על האבונות. אתם לא בכיתם ירושלים, חשבתם שהנביא ישעיהו סתם אומר, והנביא ירמיהו סתם אומר, הנה הגיע השעה. אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בציון, לא הייתם גולים. רבותיי, מה העניין של הבכי בציון?
מה היה עוזר בכי אחד בציון? מה התשובה? אתם בכיתם בכייה של חינם. אם עם ישראל את הדמעות האלה היה מוריד בירושלים, היה כוס הדמעות שעם ישראל הוריד אז בימי המרגלים, מתוקן, ועם ישראל היה חוסך לעצמו את הירידה לגלות, עם הבכייה בציון, אמר הקדוש ברוך הוא, בכיתם בכייה של חינם, תבכו לדורות. אם שם היינו בוכים כדי לבקש מהקדוש ברוך הוא שלא יחריב את בית המקדש, היינו לפחות ניצלים מחורבן בית ראשון. רבותיי, הייתי רוצה ללכת לחורבן בית שני. חזל במדרש באיכה, בפרק א', עוד חב ד', אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם בכיתם בכייה של תפלות, סופכם להיות בכים בכייה של ממש. איפה בכו ישראל בכייה של תפלות? אומר המדרש, הראשון שנאמר וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו. עם ישראל בכה למשפחותיו על עסקי מן ועל עסקי משפחות. הפעם השנייה שעם ישראל בכה, ותישא כל העדה ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא. הפעם השנייה שעם ישראל בכה בחטא המרגלים. איפה בכו ישראל בכייה של ממש? אומרים חז"ל, אומר רב איבו, אחד ברמה, אחד בקבר רחל, שנאמר כל ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, אחד בכו בקבר רחל כשנבוזרדן הוביל אותם לגלות, כותב רש"י בפרשת ויחי, הם עברו דרך הקבר של רחל אמנו ושם הם בכו, הפעם השנייה בבבל, דכתיב, על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו, בזוכינו את ציון. אמר רב איבו, אמר הקדוש ברוך הוא, אותה בכייה, אני מכנס את גלויותכם, עם הדמעות האלה שאתם בוכים, בזה תבוא הגאולה. שנאמר כה אמר השם, מני קולך מבכי ועינייך מדמעה, ויש תקווה לאחריתך. יוצא שזה לא רק העונש הדמעות, הגאולה תעשה באמצעות הדמעות. והשאלה, מה מונח כאן באמצעות הדמעות? בפסיקתא, אות למדלת, פרק למדלת, אות וב, אומרים חז"ל על הפסוק, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. המדרש ממשיך את מה שכתוב בפרשת בראשית, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אומרים חז"ל, והארץ הייתה תוהו זו גלות בבל, ובוהו זו גלות מדי, וחושך זו גלות יוון. על פני תהום זה רוח אדום. אומרים חז"ל, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה רוחו של משיח. מתחילת הבריאה הכין הקדוש ברוך הוא את הגלויות, אחרי הגלות של אדום, שהיא על פני תהום היא ארוכה מאוד, אבל מיד אחרי זה מגיע רוחו של משיח. אומרים חז"ל בפסיקתא, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זה מלך המשיח. ומתי מרחפת על פני המים? כי תשפכו כמים לבכם נוכח פני השם, אז יבוא מלך המשיח. יוצא שהגאולה תלויה בדמעות, והשאלה מה מונח כאן? מה יסוד הגאולה טמון בדמעות? אני רוצה לומר יסוד, חלקו מצאתי בזוהר, וחלקו לא מצאתי לו ראיות, אבל ליבי אומר לי שזה הפשט בדבר. לא מניתי את כל המקומות בתורה, אבל אני חושב שבתורה בסך הכל מופיעים דמעות 20 פעם. פחות או יותר, 20 פעם, לא דווקא דמעות, אלא המילה בכי, ויבק, ותבק, ויבקו. המילה בכי בווריאציות שונות מופיעה בערך 20 פעם. הפעם הראשונה שהיא מופיעה, מופיעה אצל הגר. הגר בפעם הראשונה, בשעה שנגמר לה המים בחמת, השליחה את ישמעאל תחת אחד השיחים, ותישא את קולו ותבק. שם מופיע פעם ראשונה בכי. הפעם השנייה שמופיע בכי אצל אברהם אבינו, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. הפעם השנייה שמופיע בכי. הפעם השלישית שמופיע בכי, בשעה שלקח יעקב אבינו את הברכות מיצחק אבינו, ועשיו בא מן השדה והביא את המתמים שלו, ונודע לו שיעקב לקח את הברכות, מבקש עשיו מאבא שלו, ברכני גם אני אבי, וישא עשיו את קולו ויבק. הפעם הבאה, כשראה יעקב אבינו פעם ראשונה את רחל אמנו, אומרת התורה בפרשת ויצא, וישק יעקב לרחל וישא את קולו ויבק. הפעם הבאה שהוא בוכה כשהוא רואה את רחל אמנו. לאחר מכן
כאשר יעקב אבינו חוזר הביתה בתחילת פרשת וישלח, במפגש שלו עם עשיו, אומרת התורה, ויחבקהו ויפול על צוואריו וישקהו ויבכו. כותב התרגום שם, ויבכו, כותב התרגום יונוס בן עוזיאל. יעקב בכה על צווארו ועשיו בכה על שיניו. כיוון שהוא רצה לתת לו ביס, אז הקדוש ברוך הוא הפך את הצוואר שלו לשיש. בינתיים השיניים שלו נפלו והוא קיבל צוואר של שיש, אז הבכי כאן לא היה בכי. הבכי היה כי זה נפל לו השיניים וזה כאב לו הצוואר. כך כותב התרגום יונוס בן עוזיאל. הפעם הבאה שמצאנו בכי, כאשר יצחק אבינו, כתוב בתורה, כשהביאו ליעקב אבינו את הכותונת של יוסף, ואמרו לה, הקרנה הכתונת בנך אם לא, אומרת התורה, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם, ויאמר כי ארד אל בני אבל שאולה, ויפק אותו אביו. רש"י כותב, ויפק אותו אביו, כותב רש"י, לא הכוונה שיעקב בכה על יוסף, אלא יצחק בכה על יעקב. כך כותב רש"י, בתנא דבליהו כתוב לא ככה, בתנא דבליהו כתוב, כיוון שבאה הצרה ליעקב ונמכר יוסף, היה בוכה ומתעבל עליו 22 שנה. רש"י כותב שיצחק אבינו בכה. הפעם הנוספת של בכי, מצאנו בתורה 8 פעמים אצל יוסף הצדיק. יוסף הצדיק 8 פעמים הופיע אצלו עניין של בכי. והדבר הוא פלא מופלא. על אף שבט מישראל לא מופיע בכי. יוסף ובנימין, אלה השניים שבוכים. יוסף מופיע בתורה 8 פעמים שהוא בכה. בנימין מופיע בתורה פעם אחת שהוא בכה. עשרה, מה? כן, פעם אחת. על ראובן לא כתוב בכי, על שמעון לא כתוב בכי, על לוי לא כתוב בכי, על יהודה לא כתוב, על אף אחד. מי בוכה? שני אחים, יוסף ובנימין. רבותיי, בואו נעבור מקום מקום. האחים מגיעים למצרים, יוסף מכיר אותם, אומר להם, מרגלים אתם. לא היו, אנחנו לא מרגלים. יוסף מתנכר עליהם, אומר ראובן, הלא אמרתי עליכם, אל תחטאו בילד. ולא שמעתם, וגם דמו הנה נדרש. והם לא ידעו, כי שומע יוסף כי המליץ בנותם. ויסוב מעליהם ויפק. הסתובב ובכה. הפעם השנייה כשבנימין מגיע, בנימין מגיע למצרים, אומרת התורה, וימהר יוסף כי נחמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לבכות, ויבוא החדרה ויפק. יוסף רואה את אח שלו בנימין 22 שנה, הוא רואה אותו מתחיל לבכות. הפעם השלישית, פרשת ויגש, ברגע שבא יהודה ומתחנן ומסביר לו ששניים ילדה לאשתי, האחד נעלם, רק זה נשאר, ואבא שלו מועד אוהב אותו, ויהודה מתחנן על נפשו בפני יוסף הצדיק, יוסף לא יכול להתאפק. אומרת התורה, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו, בהתוודה יוסף אל אחיו, ויתן את קולו בבכי. יוסף מתחיל לבכות. הפעם הרביעית, ויפול על צווארי בנימין אחי ויפק. הוא נופל על הצוואר של בנימין ובוכה. שואלים חז"ל, וכמה צווארים היו לו? אומרת הגמרא, בכה על שתי בתי מקדש. מקדש ראשון ומקדש שני שנקראים בשם צוואר, ועתידים להיות בנחלתו של בנימין ולהיחרב. ובנימין בכה על צוואריו. בנימין בכה על צוואריו, על משכן שילו שעתיד להיות בנחלתו של יוסף ועתיד להיחרב. יוסף פוגש את האחים ואומר, אני יוסף. וינשק לכל אחיו ויפק עליהם. מנשק את כל אחד מהאחים ובוכה. פעם נוספת, הוא שולח את האחים בחזרה לארץ ישראל להביא את יעקב אבינו. יעקב אבינו מגיע, אומרת התורה, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, ויאסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו, ויפול על צוואריו, ויפק על צוואריו עוד. אומר רש"י, לשון הרבות בכייה. הוא בכה הרבה. הוא בוכה, יעקב לא בוכה. למה? הוא עסוק באמצע קריאת שמע. יעקב אינו מת, אומרת התורה, בסוף פרשת ויחי. ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבה ויאסף אל עמיו. ויפול יוסף על פני אביו, ויבק עליו ויישק לו. יוסף בוכה. רבותיי, הפעם האחרונה.
דרך אגב, אחרי שיעקב נפטר, אומרת התורה, ויבכו אותו מצרים 70 יום, ויעברו ימי בחיתו. אומר רש"י, 70 יום, 40 מתוכם ימי חנתה, ו-30 לבכי. במצרים בכו 30 יום, ו-40 ימי חנתה. הפעם האחרונה חוזרים מהלוויה, באים האחים ואומרים ליוסף, אנא, סנה פשע אחיך וחדתם כי ראה גמלוך. מבקשים סליחה, לא התכוונו, סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. ויפק יוסף בדברם אליו. רבותיי, עד כאן מה שאני מניתי, עניין הבכי. לא מבין מה הולך כאן. יוסף בוכה 6 פעמים על האחים שלו. אם כתוב שהוא בכה על כל אחד מהאחים, אז זה לא כל אחד, הוא בכה על כל אחד בנפרד. בתורה כתוב רק פעם אחת שהוא בכה על צווארי, אבל תקחו כמה פעמים זה. הוא בכה על ראובן ובכה על שמעון ובכה על לוי ובכה על יהודה, הוא בכה על כולם. יוסף בוכה, עומדים מולו 10 אחים, אף אחד לא בוכה, אף אחד לא בוכה. יוסף מחבק אותם, מתנשק, בוכה, הדמעות נופלים להם כאן מאחורה, אף אחד לא, עומדים ככה כאילו מפחדים לזוז. פגשת את אח שלך, 22 שנה אתה לא רואה אותו, תבכה. הם לא בוכים. למה אתם לא בוכים? מה קרה? למה אתם לא בוכים? לא מרגש אח 22 שנה? מקודם מי שאמר לי בשיעור, הם היו בהלם. הלם. אז למה בנימין לא היה בהלם? למה בנימין? אז הוא אמר, כי בנימין לא היה במחירה. אם הוא לא היה במחירה, אז הוא יכול להתרגש. הם לא ידעו מה הולך עכשיו ליפול עליהם. בא משנה למלך, אומר, אני יוסף, בוכה. אומר, בסדר, עכשיו הוא בוכה, עוד מעט הוא, אנחנו גם נבכה. מי יודע מה התוכניות שלו? אז הם לא יודעים מה הוא מעולה. בהלם. אמרתי לו, אתה צודק. אבל בוא נעבור לפרשת ויחי. יעקב נפרד מהילדים שלו, ואומר לכולם שלום. אני הולך לבה, אני הולך להסק מהעולם. הוא מברך את כל הילדים, אומר את התורה, ויחל לצוות, הוא עלה על המיטה, הרים את הרגליים ומת. עומדים שם 11 אחים, אף אחד לא בוכה. מי בוכה? רק יוסף. למה? השאר לא אכפת להם שיעקב אבינו נפטר? מה קרה? יושבים שם, כאן אתה כבר לא בהלם. אומר, כן, אבל הוא בהלם מהפטירה. הוא בית בגיל 147, אומר לך, אני הולך למות. למה אתה לא בוכה? הם לא בוכים. הם באים לבקש סליחה. מי בוכה? יוסף, אתה צריך לבכות כשהם מבקשים סליחה? אם הם מבקשים סליחה, הם צריכים לבכות, אתה צריך לצחוק. לא ככה. היה אחד פעם בלוויה של רוטשילד. בוכה, בוכה, בוכה בדמעות שליש. בא אליו מישהו, אומר לו, אתה קרוב משפחה? הוא אומר לו, לא. אומר, אז מה אתה בוכה? מה אתה רואה? כל קרובי המשפחה לא בוכים, כי הם יורשים את הירושה של רוטשילד. אני בוכה, כי אני לא יורש אותו. לכן אני בוכה. מה אתה בוכה? הם באים לבקש ממך סליחה שהם יבכו. הם לא בוכים, הוא בוכה. מה קרה? יוסף הצדיק כל הזמן בוכה. מה מונח כאן? מכל האחים, אף אחד לא רואה חורבן בית מקדש. אף אחד לא. יוסף מתחבק עם בנימין, אני רואה את בית המקדש נשרף. אני רואה בחלק שלך, שניים נשרפים, מקדש ראשון, מקדש שני. רק הוא יש לו רוח הקודש. אף אחד אחר לא ראה את בית המקדש, רק הוא ראה. הוא רואה שתי בתי מקדשות שנשרפים, לא ראובן רואה, לא שמעון, לא לוי, לא יהודה, אף אחד לא רואה. רק יוסף רואה את בתי מקדש נשרפים. מה קרה כאן? אני רוצה לומר, יסוד, והיסוד הזה בנוי על דברי חז"ל, שאנחנו לא נוכל לקרוא אותם בפנים במלואם, כי הדברים הם ארוכים מאוד. אני רק רוצה להקריא ברשותכם קטע מספר הישר. ספר הישר זה ספר של מדרשים, ובספר הישר יש תיאור כיצד האחים זרקו את יוסף לתוך הבור. אני מקריא קטע קטן מתוך מה שקרה בתוך הבור. אומר להם יוסף, מה עשיתי לכם ומה חטאתי? ויקרא יוסף אליך מתוך הבור ויאמר אליהם, מה עשיתי לכם ומה חטאתי? הלא אנוכי עצמכם ובשרכם, ויעקב אביכם אביהו, ולמה תעשו לי הדבר הזה? שואל יוסף, והכתיסו פניכם לפני יעקב אבינו. והיא צועק וקורא אליך מתוך הבור ויאמר,
יהודה, ראובן, שמעון, לוי, אחי, שאוני ממחשכים אשר שמתם אותי בו. וראו היום את פני השם ואת פני יעקב אבי. במחתתי לפניכם, הלא בני אברהם, יצחק ויעקב אתם. ואם אתם רואים יתום תרחמו עליו, ואם רעב יאכילהו לחם, ואם צמא ישקוהו מים, ואיך אתם לא מרחמים על אחיכם על עצמכם ובשרכם. ויאמר יוסף, ויצועק ובוכה בתוך הבור, ויאמר יוסף, מי ייתן וידע אבי היום את המעשה אשר עשו לי אחי. וישמעו האחים את צעקתו ואת בחייתו בתוך הבור, וילכו ויתרחקו מן הבור, כדי לא לשמוע צעקת יוסף ובחייתו. הם ברחו משם, הם לא יכולים לשמוע את הצעקות שלו. אף אחד לא ניגש, אף אחד לא מעניין אותו הצעקות של יוסף, משאירים אותו שם לצרוח בתוך הבור. מגיעה אורחת ישמעאלים ומרימים את יוסף מן הבור, ומוכרים אותו, והוא יוצא לדרך בדרך למצרים. אומר הספר, ספר הישר, וילכו האנשים בדרך, ויעברו בדרך אפרת אשר עם קבורת רחל, ויגיע יוסף עד קבר אמו, וימהר וירץ יוסף אל קבר אמו, ויפול על הקבר ויבכה. ויצעק יוסף על קבר אמו, ויאמר, אמי אמי יולדתי, אורי וקומי וראי את בנך איך נמכר לעבד ואין מרחם. קומי וראי את בנך והביתי אליו, וראי את דמעות עיניי הנוזלות על חיי. אמי אמי אורי והקיצי, קומי וראי את בנך ובכי אמי על צרתו, וראי את לב אחי האכזרי. אורי אמי, אורי והקיצי משנתך, עמדי וערכי מלחמותייך נגד אחי, אחיך שילחו אותי מקוטנתי, וימכרו אותי לעבד זה פעמיים, ויפרידו אותי מאבא, ואין מרחם לי. לכי אל הקדוש ברוך הוא, ותנעדי את טענותייך כנגדם, וראי את מי יצדיק אלוקים במשפט. קומי אמי, קומי הקיצי משנתך. ויצעק ויבק יוסף בכי גדול על קבר אמו, ויכל לדבר, וידום כאבן על הקבר ממר ליבו. יוסף כבר לא יכל, נפל על הקבר, לא יכול לדבר. וישמע יוסף כל מדבר אליו מתחת לארץ. ויאמר, בני, בני, יוסף בני, שמעתי את כל בחייתך ואת כל צעקתך, ראיתי את דמעותיך, ידעתי את צרתך בני, וייצר לי עליך. ויוסף לי יגון רב על יגוני, ואתה בני, חכה אל השם ויתחולל לו, ואל תירא, כי השם ממך הוא. הוא יציל אותך מכל צרה. קום בני, לך מצרימה עם אדונך, ואל תירא, כי האלוקים ממך. אומרת לו רחל, לך איתם, האלוקים איתך, זה גזירת שמיים, קבל את הגזירה. רבותיי, לקרוא את הדברים, לקבל צמרמורת. מהדמעות שמוריד שהתורה לא כותבת, אבל מדרשי חז"ל מספרים לנו כמה דמעות הוריד יוסף הצדיק על מה שעשו לו אחים, זרקו אותו לתוך הבור ושלחו אותו למצרים. ספר הישר. רבותיי, הייתי רוצה לעמוד על הדברים ולנסות להבין מה הולך כאן. יוסף הוא היחיד שרואה ברוח הקודש ששתי בתי מקדש עתידים להיות בחלקו של בנימין ועתידים להיחרב. למה הוא רואה מה נעשה בבית המקדש ואף אחד אחר לא? המדרש תנחומה בפרשת ויגש בעוד ד' אומרים חז"ל, כל מה שקרה ליוסף בטובה קרה לירושלים בטובה, כל מה שקרה לירושלים ברעה קרה ליוסף ברעה. כל מה שקרה ליוסף בטוב קרה לירושלים, כל מה שקרה ליוסף ברע קרה לירושלים ברע. וחז"ל עושים רשימה שלמה, הגבלה בין יוסף לבין ציון. המדרש קורא שם לירושלים בשם ציון. ציון בגימטריה 156, יוסף בגימטריה 156. יוסף מחובר לירושלים, כל מה שקרה לירושלים קרה גם ליוסף. אני מקריא קטע מתוך המדרש תנחומה, למרות שהוא ארוך מאוד. ביוסף טיל, וישראל אהב את יוסף, ובירושלים אוהב השם שערי ציון. ביוסף כתיב, המלוך תמלוך עלינו, ובציון אומר, אומר לציון מלך אלוקייך. ביוסף כתיב, ויחלום יוסף חלום, ובציון, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים.
ביוסף ויפשיטו את קטונת הפסים, ובציון הפשיטוך את בגדייך. ובטובות, יוסף יפה תואר ויפה מראה, וציון יפה נוף מסוס כל הארץ. ביוסף אינו גדול בבית הזה ממני, ובציון גדול יהיה כבוד הבית הזה. ביוסף ויהי השם את יוסף, ובציון היו עיניי ולבי שם. ביוסף ויהי תלב חסד, ובציון זכרתי לחסד נאורייך. ביוסף ויאלבש אותו בגדי שש, ובציון אורי אורי לבשי עוזך ציון. ביוסף ואת יהודה שלח לפניו, ובציון הנני שולח מלאכי לפניך. אלה הדברים שאומר המדרש. הגבלה, זה נמשך על כמעט שני עמודים במדרש תנחומה. המדרש אבל מסכם כמה שורות קודם לכן. אמר להם יוסף, גשונה אליי ויגשו, וכל אחד ואחד היה יוסף מנשקו ובוכה עליו, שנאמר וינשק לכל אחד ויבכה להם. אומר המדרש, וכשם, תנחומה, פרשת ויגש, וכשם שלא פייס יוסף את אחיו אלא מתוך בחייה, כשיגאל הקדוש ברוך הוא את כנסת ישראל מתוך בחייה הוא גואל אותם, שנאמר פסוק בירמיהו פרק למד א', בבכי יבואו ובתחנונים הובילם. מה זה? מה העניין הזה של בכי? אני רוצה לומר יסוד, והיסוד הזה חלקו מצאתי בזוהר, וחלקו אני חושב שזה האמת לאמיתה שכתובה כאן בדברי חז"ל. יוסף הצדיק מחובר לירושלים, ובעצם כל מה שקרה ליוסף קרה גם לציון. חז"ל עושים הגבלה בין ציון לירושלים. החורבן של יוסף והירידה שלו למצרים זה בעצם הגלות של עם ישראל. עם ישראל נקרא אלה תולדות יעקב יוסף. עם ישראל נקרא בשם יוסף. חז"ל אומרים, כך מביא הספורנו, שארבעת הגלויות שעם ישראל עבר, עבר אותם קודם לכן יעקב אבינו באופן פרטי, כהכנה לקראת הגלות של עם ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בית ראשון, אומרת הגמרא במסכת יומא בדף ט', בית ראשון חרב על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. הבית השני חרב, אומרת הגמרא, על שנאת חינם. בית ראשון נבנה אחרי 70 שנה, עם ישראל תיקן עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני הביא לחורבן בית המקדש השני, שנאת חינם, 1945 שנה, ועדיין לא נבנה. הרמה מפנו כותב, ארבעה אבות נזיקין, אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, השור, הבור, המבעה והאבהר. השור, אומרת הגמרא, זה שור שהולך ברגליו ומזיק. הבור, אדם שחפר בור והשאיר אותו פתוח, או אדם שהסיר כיסוי מבור ואדם נפל בפנים. המבעה, מביאה הגמרא שתי דעות, אחד אומר שור שאוכל, והשנייה אומרת הגמרא, זה אדם שנקרא עם תבעיון בעיון. העבר זה אדם שהדליק אש, וממנו פרצה האש והלכה לשדות זרים. כותב הרמה מפנו, שלושה אבות נזיקים הביאו את האבא הרביעי. השור הוא חטא העגל, הבור הוא מכירת יוסף וזריקתו לתוך הבור, המבעה זה האדם, המרגלים שדיברו שרה בארץ ישראל, ושלושת אלה גמרו להבער לשריפת בית המקדש. השור חטא העגל, והמבעה הוא ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם אומרים שאני שונא אתכם, מה אתם אומרים בפרשת השבוע? בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים? אני הוצאתי אתכם ממצרים כדי להרוג אתכם בארץ ישראל. זה הדיבורים שאתם מרבלים אחרי חטא המרגלים. התעורר מחדש חטא העגל, השור ביחד עם המבעה. חטא העגל וחטא המרגלים הביא לחורבן בית ראשון. שור, חטא העגל, זה היה התחלה של העגל, החטא שהביא לחורבן בית ראשון, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בחטא העגל הרגו את חור ואת 70 הסנהדרין. אותו חטא העגל הביא גם עבודה זרה וגם שפיכות דמים. ויקומו לצחק, אומר רש"י, לצחק גם גילוי עריות.
יוצא שבעוון השור, ביחד עם חטא המרגלים, נשרף הבית הראשון. הבית השני נשרף בגלל הבור. הבור הוא הביא את ההבהר של הבית השני. ארבעה אבות נזיקים, השור, הבור, המווה והעבר. השור ביחד עם המווה, הם הביאו את חטא העגל ביחד עם חטא המרגלים. הבור הביא ביחד את ההדלקה של בית המקדש משנאת חינם. רבותיי, אם יוסף וציון זה אותו דבר, כי יוסף 156 וציון 156, נוכל להבין מה אומר יוסף הצדיק לאחים ברגע שהוא רואה אותם. אתם, אומרת התורה בפרשת וישב, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. כאן נולדה שנאת אחים בפרשת וישב, שם וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. יוסף שהוא ציון, כי זה חז"ל אומרים, כל מה שקרה ליוסף בטוב קרה לציון בטוב, וכל מה שקרה ליוסף ברע קרה לציון ברע. יוסף אומר לאחים שלו דבר אחד, מרגלים אתם. המילה הראשונה שהוא מוציא מהאחים שלו, מה הוא אומר? אני רואה את חורבן שתי בתי המקדש. מהו החורבן הראשון? מרגלים אתם. ממכם יצאו מרגלים, שחורבן בית ראשון יצא ממכם. אומר בעל הטורים, למה אמר להם מרגלים אתם? למה אתה לא מרגל? אומר יוסף, אני לא מרגל. כי ממני יצא אפרים יהושע בן נון, הוא לא דיבר שרה בארץ ישראל. אומר לו יהודה, לא היו עבדיך מרגלים, גם ממני לא יצא מרגל. כי ממני יצא כלב בן יפונה. כלב בן יפונה גם הוא לא דיבר בארץ ישראל. אומר יוסף, ממני לא, ממך לא, אבל כול אלה מרגלים. חורבן בית ראשון יהיה בגלל מרגלים אתם. כי דיברתם על ארץ ישראל, אומר להם יוסף. אני כבר רואה מה יצא ממכם. חורבן בית שני בא בגלל הבור. הבור שזרקו את יוסף לתוך הבור. כשיוסף מתנשק עם בנימין, כל מה שערה לציון ערה ליוסף, וכל מה שערה ליוסף ערה לציון. בוכה על צווארי בנימין, כי יוסף וציון זה אותה גימטריה, זה אותו 156. אז יוסף בוכה, הוא רואה את בית מקדש הראשון שחרב, כי ברגלים אתם. שם התחיל בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים, שנאה כלפי הקדוש ברוך הוא. מאיפה התחילה השנאה הראשונה? כלפי בני אדם, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. זורקים אותו לתוך הבור ונותנים לו לבכות ולצרוח. אף אחד לא מעניין אותו, מתרחקים משם כדי לא לשמוע את הדמעות שלו. רבותיי, כותב הזוהר הקדוש בפרשת שמות, כותב הזוהר שבשעה שעם ישראל היה ביניהם שנאת חינם, כותב הזוהר, והתקיים בית שני תף קוף שנה, בית שני עמד 120 שנה, על חילה דאורייתא דבו מתעסקין בה, עסקו בתורה, וכד אשלימו, גרם חויבו דסינא סחינום, החובה של שנאת חינם, ויתה הראי שנאת חילם קדמתה, דכתיבה ישנאו אותו להוא צדיק. ברגע שהתחיל שנאת חינם, אומר הזוהר, התעורר מחדש, חטא מכירת יוסף. כמה דמעות הוריד יוסף הצדיק בתוך הבור. כמה דמעות הוא הוריד על קברה של רחל. את הדמעות האלה אנחנו צריכים לשלם. מזה התעורר מחדש שנאת חינם, התעורר מחדש החטא של מכירת יוסף. רבותיי, מצאתי חז"ל, ושקראתי את החז"ל הזה קיבלתי סמרמורת. למרות שכבר קראתי אותו כמה פעמים. אבל בשבוע שעבר בסייעתא דשמיא אני חושב שהגעתי לנקודה. תשאלו כל יהודי על מה נחרב בית המקדש, כולם יגידו לך על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. כולם מכירים גמרא בפרק הנזקין במסכת גיטין דף נ"ה, אומרת הגמרא, מה יעשה עם קמצא ובר קמצא? בר קמצא היה שונא של בעל השמחה, הזמין אותו בטעות לשמחה, הוא רואה אותו בשמחה, אומר, מה אתה עושה פה? מה אני יכול לעשות? הזמין אותי בטעות. צא מפה, הוא אומר לו. משלם לך את המנה, כמה עולה מנה? 100 שקל, 200 שקל, קח 200 שקל. עזוב, אל תבייש אותי. לא מוכן, טעות מפה. אתה הורס לי את השמחה. תן לך חצי מהסעודה, כמה עולה חתונה? 60,000 שקל, קח 30,000. לא, לא, אתן לך את כל הסעודה, תשאיר אותי פה, רק אל תבזה אותי. בשום פנים ואופן לא. תפס אותו, זרק אותו החוצה מחוץ לאולם. אין יותר חתונה. ברוך השם, הוא יכול לשמוח, ברוך השם.
הוציאו לו מהעיניים את אותו אדם שכל כך הרס לו את החתונה. אמר ככה, כולם שם, אף אחד לא יצא להגנתי, הלך לקיסר, אמר לו מרדו בך יהודים, שלח קורבן, פגע לו בעיניים, פגע לו בניף שבשפתיים, הכל דברים ידועים. אני תמיד חשבתי שזה היה מכה בפטיש לחורבן הבית. מצאתי גמרא שלושה דפים אחרי זה, שלושה דפים בדף נ"ח. מביאה הגמרא, ההוצאה לפועל הייתה בקמצא ובר קמצא. החתימה של השופט הייתה הרבה קודם. הוצאה לפועל היה קמצא ובר קמצא. חתימה הייתה קודם. מספרת הגמרא, מעשה על שוליה דנגרה, אומרת הגמרא. מעשה באדם אחד שהיה שוליה של נגר. היה שוליה אצל נגר ועבד אצלו לפרנסתו. ונתן השוליה של נגר, נתן את עיניו באשתו של הנגר. הוא רוצה להתחתן איתה, אבל מה יכול לעשות? היא נשואה. נשואה, הוא לא יכול לקחת אותה. יום אחד בא אליו הנגר, נקלע לקשיים כלכליים ואומר, אני צריך כסף. אמר, אין בעיה, שלח את אשתך, אני אתן לה 100,000 דולר. אומר הבן יוידע, למה שלח את אשתך? תבוא אתה. אמר לו, לא, לך אני לא אתן, אני אתן דווקא לאשתך. למה? כי אתה תגיד, אין לי, אני לא אעשה לך כלום, אבל לה יש נכסי מילוג. אני אוכל לקחת מהנכסי מילוג שלה, אז ממילא אני תובע אותה ולא אותך. אמר, אין בעיה. שלח אותה את אשתו, עיכב אותה, אותו שוליה דנגרה, 3 ימים. אמר לה, לא הגיע ברינקס, אין כסף מזומן, יש רק 20,000 דולר, מחר אביא עוד 30. יומיים שלושה התאסף הכסף, משך את זה 3 ימים. חלוש 3 ימים, שלח אותה הביתה. הנגר בינתיים רואה, היא לא חוזרת. חוזר הנגר לכיוון שלו כדי לראות איפה אשתו. הוא מגיע, אומר, איפה אשתי? מאיפה אני יודע? שומר אשתך אנוכי, מאיפה אני יודע? אומר, הנה חתמה, קיבלה הכסף. אתה שואל, איפה היא? אני יכול להגיד לך מה מדברים ברחוב. אני לא יודע, אי אפשר להאמין לזה. אמרו לי שנערים פגעו בה וחיללו אותה. זה מה ששמעתי. אבל אמת, אני לא יכול להגיד לך. זה מה ששמעתי. ככה הוא אומר, מה אני אעשה עכשיו? אמר לו, אתה רוצה, אתה יכול לגרש אותה. הוא אומר, אין שום בעיה לגרש אותה, אבל צריך 50,000 דולר בכתובה. אמר, זה לא בעיה, תן לך 50,000 דולר. יש לך 100, יהיה 150, אין בעיה. אומר, אתה יודע מה, תביא לי 50,000 דולר שיהיה אצלי. לקח הכסף, הגיע הביתה. איפה היית? הוא שואל אותה. הוא בא ברינקס, לא בא ברינקס, לא היה כסף. אני לקחתי ממנו עוד 50, עלה הביתה, רק פתח את המטבח, הוציא מהארון של הזה, הוציא 50,000 דולר. איזה ברינקס? כל הארונות, הוא הרי נגר מומחה, כל הארונות עם צפנות כפולות, הכל מלא דולרים. מה קרה לך? הוא צריך כסף? מה? תם את משקרת אותי. לא רוצה אותך. נתן לגט וזרח אותה הביתה. האישה גרושה, ברוך השם עכשיו היא פנויה לשוק. חולפים כמה ימים, מהגט שולח את שוליה דנגרה. שולח שליח שטחן, יש לו הצעה. אולי היא מוכנה להתחתן עם השוליה דנגרה? למה לא? הבעל הראשון נגר, הבעל השני נגר. אין והגפן באין והגפן, דבר לא מסקבי. נו. נגרים, היא מכירה נגרים, הכל בסדר גמור. התחתן איתה, ברוך השם, שוטוי במוסלחס. הגיע הזמן הפיראות של 150 אלף דולר שלקח הנגר. הוא מגיע אל אותו שוליה דנגר, אומר, אין לי כסף, מה לשלם לך על החוב? אין לי כסף, תראו איזה נגר אמין. הוא בא אליו ואומר, אדוני, צריך לפרוע, אין לי כסף, מה לפרוע? אמר לו, אין בעיה. אני צריך פה לבניין שלי, אני צריך אב בית. אני צריך מישהו שיעשה שיפוצים בבניין. יטפל בצנרת, יטפל באינסטלציה, עשה צבע. אם צריך במדבר לחתוך קישואים דק דק, אתה תחתוך, צריך צ'יפסים עכשיו, צ'יפסים לתשעת הימים, הכל אפשר לסדר. אתה תעבוד אצלי, תקבל 10,000 שקל משכורת בחודש. 5,000, יורד להחזר חוב, 1,400 דולר. 5,000 לעצמך כמה שאתה צריך. אמר בסדר. היה הנגר משרת את השוליה דנגרה, אומרת הגמרא. והיו אשתו לשעבר, והשוליה דנגרה יושבים ואוכלים. והוא עומד ומשקה עליהם ומשרת אותם. והיו דמעות נושרות מעיניו ונופלות בתוך כוסיהן. ועל אותה שעה נחתם גזר הדין. חתימת הקדוש ברוך הוא, מתי הייתה להחריב את בית שני? על המעשה הזה של שוליה דנגרה. ההוצאה לפועל הייתה על קמצא ובר קמצא. שאלתי את עצמי, איזה מעשה יותר גרוע? קמצא ובר קמצא או שוליה דנגרה? מה יותר גרוע? מה יותר גרוע? שוליה דנגרה
או מי שקמת או בר קמת. אני לא יודע להגיד לכם מה יותר גרוע. שניהם מעשים נוראים. אבל דבר אחד אני יודע. במייסה הזה של שוליה דנגרה, אומרת הגמרא, הוא ישב ובכה, והיו דמעות נושרות מעיניו לתוך כוסיהן. הדמעות האלה עוררו את השנאת חינם של יוסף. על מה הייתה הסיבה? הסיבה הייתה על הדמעות שיוסף הוריד. מאיפה אני יודע? כי אתה רואה מה קרה במרגלים. במרגלים הקדוש ברוך הוא לא כאב לו עצם הלשון הרע. אתם בכיתם בכייה של חינם. על הבכי כואב לי. הבכי של יוסף, זה היה הדבר של מכה בפטיש, שעורר את העניין של השנאה, והביא לבסוף לחורבן בית שני. עם אלה הדברים, רבותיי, נוכל להבין יסוד נפלא. כותב הזוהר, ואני רוצה להקריא את דברי הזוהר בפנים. אומר רב יהודה, לעתיד לבוא, מה כתיב? בבכי יבואו ובתחנונים מובילם. מה הוא? מה העניין? אומר רב יצחוק, גאולת ישראל איננה תלויה, אלא בבכייה. והיינו, כשתחילנה בכי הדמעות. למה הכוונה? הכוונה של דברי הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש מדבר קודם לכן על דבר נפלא ביותר. כתוב בחז"ל שעשיו בא מן השדה והביא לאבא שלו מתמים. אבא שלו אומר, מה אני יכול לעשות? בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. אומר לו עשיו, אבא, הברכה לך תביא, יש לך רק ברכה אחת, ברכני גם אני אביא. אומרת התורה שעשיו זעק זעקה גדולה, וחוץ מזה שהוא צעק צעקה גדולה, הוא גם בכה, כותיב על עשיו. עשיו גם בכה על מה שלקחו לו את הברכות. אמרנו שהדמעות השלישיות שמצאנו בתורה, מה היה? הברכות השלישיות היה אצל עשיו. ברכני גם אני אביא, וישא עשיו את קולו ויבק, הוא בכה. קודם לכן הוא צעק צעקה. כותב הזוהר הקדוש, עם ישראל צריך לבכות. למה הוא צריך לבכות? בגלל הדמעות שנגרם לעשיו, כי יעקב לקח לו את הברכות. כותב הזוהר, אומר רב יצחוק, גאולת ישראל איננה תלויה אלא בבכי, כשתושלם לה ותחילנה בכי הדמעות שבכה עשיו לפני אביו, שנאמר וישא עשיו את קולו ויבק. ואלו הדמעות, כותב הזוהר, הורידו את ישראל לגלות, וכשתכלנה אלו הדמעות, אז זה הבכייה של ישראל, יצאו מן הבכייה, מיגיעו לגאולה, שנאמר בבכי יבואו ובתחנונים מובילם. שואלים המפרשים על הזוהר, אני לא מבין, אז למה רק יוסף בוכה? למה רק בנימין בוכה? למה רק יעקב בוכה? ולמה רק רחל בוכה? רחל מבכה על בניה. התשובה שעונים המפרשים על איבד את דברי הרמב"ן. אומר הרמב"ן, בשעה שיעקב לא רוצה לשלוח את בנימין, מה הוא אומר? אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי. אשתי ילדה שניים. שואל הרמב"ן, אשתך ילדה לך שניים? רחל אשתך ילדה לך שניים. לאה אשתך ילדה לך שש. מה זה אתם ידעתם כי שתיים ילדה לי אשתי? אומר הרמב"ן, אשתי תמצא בכל התורה אצל יעקב, רק אצל רחל. הלאה לא מופיעה מילה אשתי. למה? אומר הרמב"ן, כי הוא ירד לחרן כדי להתחתן עם רחל אמן. זה שלבן הכניס את לאה לפני, זאת לא הייתה הכוונה של יעקב אבינו. יעקב ירד לשם אך ורק בשביל דבר אחד, כדי להתחתן עם רחל אמנו. כותבים חז"ל, בוא ותראה, אומר הרמב"ן, פרק מ"ד פסוק כ"ז, אתם ידעתם כי שתיים ילדה לי אשתי, והורדתם את צוותי ברעה שאולה. שואל הרמב"ן, אשתי רק רחל? ובזה תרד צוותו ברעה שאולה? יש לו עוד כמה בנים. אבל הטעם כי יעקב לא לקח אישה מדעתו אלא את רחל. וזה הטעם כי שניים ילדה לי אשתי, כי אלה נולדו לי מאשתי. השאר לקלו, לקח גם את לאה וגם את בלהה וגם את זלפה. אשתו זו רק אחת. בפרק מ"ו פסוק י"ט, כשהתורה מונה את שבטי קה, בני רחל אשת יעקב יוסף ובנימין. אשת יעקב מופיע רק אצל רחל אמנו. אומר הקדוש ברוך הוא,
כל האומר הקדוש ברוך הוא בטרן יוותרו מאב. הקדוש ברוך הוא לא מוותר, הקדוש ברוך הוא מעריך אף. יש לו זמן, הוא חי וקיים לנצח. יש לו זמן. אין צער שאדם מצער את חברו וזה הולך לאיבוד. רבותיי, תראו כמה זמן. עשיו צעק צעקה גדולה ומרה. מתי הקדוש ברוך הוא שילם את זה? אומרים חז"ל, 1,000 שנה זה לקח. כשמרדכי היהודי יצא ברחוב העיר ונודע לו הגזרה, כתוב אצל מרדכי, ויצא ברחוב העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. מה הוא קשור? אומרים חז"ל, הוא שייך לאיש ימיני. איש ימיני הוא בנימין. בנימין הוא בן של יעקב אבינו. יעקב גרם לעשיו לצעוק צעקה גדולה. הבן של יעקב משניים ילדה לאשתי, הוא צועק צעקות. אתה גרמת לעשיו לבכות, הוא בכה, ויבק. אומרים חז"ל, ותשכמו בדמעות שליש. אומרים חז"ל, 3 דמעות לא ירדו לו, 2 דמעות פלוס קצת. על השתי דמעות האלה יוסף צריך לבכות כל הזמן, כי הוא שייך לאתם ידעתם כי שניים ילדה לאשתי. רק יעקב בוכה, יוסף בוכה, בנימין בוכה ורחל בוכה. רחל מבכה על בניה מענה להינחם. לימדנו הכתוב שאין דמעה שהולכת לאיבוד. דמעה של עשיו הרשע לא הולכת לאיבוד. הוא בכה כי הוא האמין בברכות של יצחק אבינו. גרמת לו לבכות, אף על פי שאמרה לו לרבקה, התאמר לי בנבואה, תלך תיקח את הברכות. למעשה נגרם כאן צער לעשיו, הוא בכה, אנחנו משלמים את מחיר הדמעות. רבותיי, בית המקדש הראשון נחרב בגלל השור ובגלל המווה. הוא נחרב את המקדש בגלל חטא העגל וחטא המרגלים. שם היה בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים. הבית שני בגלל הבור, הוא הביא את העבר. הבור הזה שיוסף זרקו אותו לתוכו ובכה, הביא להדלקת בית המקדש. בית ראשון ובית שני. יוסף וציון זה אותו דבר. אחד, יוסף רואה כל מה שיקרה לציון. אומר להם יוסף, מרגלים אתם. החורבן בית ראשון יהיה באבון מרגלים. חורבן בית שני יהיה בגלל ששניתם אותי, וברגע שאנשים יבואו בשנאת חינם, שוב יתעורר העניין הזה של שנאתו של יוסף. בית המקדש הבא, שכולנו מצפים לו שירד משוכלל מן השמיים, ירד אך ורק באהבת חינם. לא ייתכן 1945 שנים בית המקדש עומד בחורבנו. לא ייתכן שכבודו של הקדוש ברוך הוא מחולל. מחללים את כותל המערבי, שריד בית מקדשנו, גם את זה מבקשים לחלל. ריבונו של עולם, אנחנו אומרים בתפילת יום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא יפנה אל הדמעות ועל התלאות, קדוש ברוך הוא של התלאות ולא לאבונות. שהקדוש ברוך הוא ישים את דמעותינו בנודו להיות, והקדוש ברוך הוא ייקח את כל הדמעות שעם ישראל הוריד לאורך הדורות על חורבן בית המקדש. יאסוף הקדוש ברוך הוא את כל הדמעות, ירחם ויחוס עלינו, ישלח לנו גואל צדק, ובשבוע הבא יהיה מועד אמיתי לששון ולשמחה ולמועדים טובים.